היי, שלום וברוכים הבאים למבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, דמוקרטיה שנאבקת על חייה ונמצאת כרגע בימים מאוד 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 גורליים. לפיכך הגעתי היום, אני לא יודעת אם אתם מצליחים לראות מה יש מאחוריי, אבל אני הגעתי היום למנזר השתקנים בלטרון. מנזר השתקנים כדי לסמל את השתיקה הרועמת בינתיים שנמצאת בתוך הקואליציה והמשטפיות שיש כרגע בתוך הקואליציה שמאפשרים למהלכים איומים ונוראים, מהלכים מחסלי דמוקרטיה להתרחש כאן. אז אני נמצאת היום במנזר השתקנים מתוך תקווה להאיר את השתקנים, מתוך תקווה שנהפוך למנזר הזועמים והצועקים ואלה שעוצרים, וגם לא חייבים להיות במנזר, ואלה שעוצרים את המהלך לביטול הדמוקרטיה. אז עד שאתם נאספים, אני קודם כל רוצה להגיד תודה עמוקה לכל האנשים שבאופן עקבי ושוטף תורכים לשתף את המבזקים האלה. חברים, בחודש וחצי האחרונים אנחנו מדברים על הנושא הזה של ביטול הדמוקרטיה, של ביטול המשטר, של ההיחלצות של נתניהו מהעמדה לדין בכל מיני אמצעים, על ידי כך אבל שישונה המשטר שלנו, ועכשיו אנחנו נמצאים בהתעוררות מדהימה, וזה הרבה בזכותכם. אז תודה לכל המשתפים, תודה לכל מי שנמצא איתי בקמפיין מימון ההמונים שלי, המבזקים האלה, וזה אתם, זה הכל ביחד. אז תודה לכולם, ואנחנו מתחילים עכשיו. אז אנחנו נתחיל בכך שאנחנו, ואנחנו כבר אומרים את זה כבר כמה שבועות, למעשה שלושה ימים אחרי הבחירות, אנחנו היינו הראשונים להגיד שאנחנו נמצאים בשעת חירום, ושאנחנו נמצאים בפני מהלך שישנה את המשטר במדינת ישראל, ישנה מן היסוד, ישנה כליל, ייקח אותנו מכיוון מדמוקרטיה, מתפקדת יותר או פחות, אבל מדמוקרטיה לכיוון דיקטטורי, לדמוקטטורה, הדיקטטורה המודרנית שהיא בתחפושת של כאילו דמוקרטיה. אז אנחנו מדברים על זה כבר חודש, ותשימו לב איפה אנחנו נמצאים עכשיו. המהלכים, אני עושה את זה בקצרה רק כדי שמי שעוד לא הבין מה קורה, אני נותנת במשפט ואז אני עוברת איתכם לתיאור מה קרה השבוע. תראו איך נתניהו התחיל להגיב ללחץ, תראו איך נתניהו מתחיל לעשות דברים שלא כמו בתוכנית המקורית שלו, בגלל ההתעוררות שלכם ושל עוד אנשים והלחץ שאנחנו מפעילים, בפני מה אנחנו ניצבים ומה אפשר לעשות עכשיו בימים שנותרו לנו. אז ראשית אנחנו נתחיל בזה שהמצב החירומי שבו אנחנו נמצאים הוא מאוד מאוד פשוט. בגלל שנתניהו עומד בפני המון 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 שנים בכלא, הוא יודע את זה, העבירות שלו חמורות. בגלל שנתניהו בעצם מה שמוטל על הכף מבחינתו, זה גם איבוד חירותו, זה גם איבוד שמועתו והמוניטין שלו, איבוד משאביו, נכסיו, כספיו, בעצם לאבד את חייו. בפני נתניהו יש משוואה כזאת, זו החיים שלי או שאני נאחז בשלטון ושתלך המדינה. אז מה שעושה נתניהו זה את קואליציית החסינות, יחד עם מה שמכונה פסקת ההתגברות, שהיא בעצם ניטרול מערכת המשפט, אוקיי? שני הדברים האלה ביחד מייצרים שינוי משטר, ביטול דמוקרטיה, העמדת הרשות המבצעת, הממשלה, כרשות על שיכולה לעשות מה שהיא רוצה בלי שום פיקוח משפטי, הכנסת גם ככה נמצאת בידיים שלה, זה אומר דיקטטורה או דמוקטטורה או איך שלא תקראו לזה. עכשיו, זה פלוס העמדת אותו שליט מעל החוק, כאשר יש מעליו מיליוני חשדות. אני רוצה להזכיר, מעל נתניהו תלויים שלושה תיקים חמורים, שניים מרמה והפרת אמונים, וזה עוד אחרי וחד הנחה, ועוד תיק אחד של שוחד. נתניהו ניצב בפני שתי חקירות חדשות לפחות, בנושא הצוללות, בנושא המניות, הפרשות שהכי מנסים לטייח אותם, ואנחנו דואגים שיישארו בסדר היום, הצוללות והמניות. נתניהו חשוד כאן בקבלת שוחד בפרשת הצוללות, נתניהו חשוד בפגיעה בביטחון המדינה בעבור בצע כסף, ובנוסף יש עוד חקירה של נתניהו שבכלל משקר בצורה סדרתית ושוטפת למבקר המדינה. עכשיו, נתניהו מנסה בעצם לא להגיע לשום התקדמות בהליך המשפטי. הוא רוצה לעצור את ההליך המשפטי, הוא רוצה לעיין אותו. עכשיו, הוא עושה את זה מצד אחד בהתעסקות עם החסינות, כאשר אנחנו שומעים שהוא הולך לקדם את חוק החסינות, אבל הוא יכול גם להשתמש בחוק החסינות הקיים, אם הוא משלב בזה את הניטרול של מערכת המשפט, את פסקת ההימלטות,
כן? זה השם האמיתי של פסקת ההתגברות, פסקת ההימלטות. איך ממלטים? עבריין מהדין. זאת הפסקה. אל תתבלבלו מכל המלל, כאילו אידיאולוגי, כאילו, יכול, יש דיון אידיאולוגי על פסקת התגברות והאיזון בין הרשויות, שמישהו אחר יעשה את זה ובזמנים אחרים. לא חשוד עם כל הרמת התיקים והחקירות על הראש שלו. זאת פסקת ההימלטות. אז יש לנו, הוא הולך לעשות את החסינות, או באמצעות קידום חוק חסינות שיקל עליו. פלוס פסקת ההימלטות הזאת, או שהוא יזרום עם החוק הקיים, אבל יסגור עם השותפים הקואליציונים שלו, בכתב, בעל פה, בקריצה, לא משנה איך, הוא יסגור איתם שהם איתו, שהם נמצאים איתו, ובעצם הם הולכים להעניק לו את החסינות, בין אם בתהליך כזה או אחר, בגץ או אף בית משפט לצורך העניין, לא יוכל להתערב בהחלטה הזאת של הכנסת. זה אפילו לא תהיה חקיקה, זאת תהיה החלטה, כן? אם להסיר או לא להסיר את החסינות של נתניהו. זאת אומרת, בגץ לא יוכל להתערב, ונתניהו יוכל לכאורה לשמור על עצמו. לשמור על עצמו ובעצם לעצור את ההליך המשפטי. לא שימוע, לא כתב אישום, לא, זה לא משנה. הוא פשוט יעצור ואז הוא יישאר לנצח בשלטון. כלומר, עד שהוא יסיים את חייו, שזה, אני מניחה, יום אחד יקרה, אבל זאת התוכנית של נתניהו, כי האופציה מבחינתו זה החרבת חייו בשל כל פעולותיו העברייניות, לכאורה, על פי החשד ועל פי כל ההתנהגויות שלו כעת. עכשיו, צריך להבין, אנחנו שומעים בימים האחרונים, הוא כן יקדם את חוק החסינות, הוא לא יקדם את חוק החסינות, הוא יעשה ככה, הוא יעשה ככה, הוא יעשה ככה. הסיפור כאן הוא מהלך משולב. גם לארגן לעצמו חסינות בצורה כזאת או אחרת, וגם לדאוג שהרשות השופטת תהיה מנוטרלת, כדי שאף אחד לא יוכל לגעת בזה. אבל, לנתניהו יש תוכנית נוספת, וגם עליה אנחנו דיברנו, מה שנקרא from day one, מיומיים שלושה אחרי הבחירות, כבר לפני חודש, הראיתי לכם את המבזק הזה גם בטוויטר וגם בפייסבוק. כבר אז אני מעלה את האפשרות, וזה הפלן B או C של נתניהו, יש לו מלא פלנים, אוקיי? הוא מתוחכם, הוא מנוסה, הוא יודע איך עובדים. אז הפלן B, C, D של נתניהו, זה שאם לא הולך לו עם החסינות, ולא הולך לו עם דחיית השימוע, ולא הולך לו עם פסקת ההתגברות, אז השלב הבא שלו, זה יהיה פשוט להישאר על כיסאו עד פסק דין חלוט. זאת אומרת, להיות ראש ממשלה שמכהן תחת כתב אישום, אוקיי? עד פסק דין חלוט, כי זה מה שאומר החוק, אז הוא נצמד אל החוק. לא משנה שיש שמפרשים ככה, שיש שאומרים שאולי בגץ יתערב, לא משנה, בגץ גם ככה משתדל לא להתערב. אז הוא מבחינתו, זה הפלן, אם חסינות פלוס התגברות לא ילך, אין בעיה. אז הוא יישאר על כיסאו, עד פסק דין חלוט, תבינו מה זה אומר. א', זה אומר הליך משפטי שיכול להימשך שנים. ב', פסק דין חלוט, זה אומר שאם מתנהל ההליך המשפטי נגדו, מוגש כתב אישום, והוא עומד למשפט, והוא מגיע ומעיד, ובינתיים הוא אולי שולח חיילים למלחמה, ובינתיים הוא מחליט החלטות כלכליות, ובינתיים כך ובינתיים אחרת, אוקיי? אז הוא ראש ממשלה, הוא מנהל את המשפט, נגיד שהוא מפסיד במשפט, נגיד שבית משפט מחוזי קובע שהוא אשם, קובע שהוא אכן עבריין, קובע שאכן אלה עבירות שוחד, ואפילו קובע שהתיקים של מנדלבליט הגיש על מרמה והפרת אמונים, זה לא מרמה והפרת אמונים, זה שוחד. אפילו בית משפט המחוזי יכול להגיד שלוש פעמים שוחד. יודעים מה? אז נתניהו הולך להיחס בלשון היבשה של החוק, שלא חזתה מצב מטורף, כשראש ממשלה ייחס בקרנות המזבח וישאר על כיסאו, ולכן זה לא מחוקק, כשראש ממשלה לא יכול להמשיך להיות על כיסאו, היא במצב משפטי כזה, אז הוא הולך להמשיך להישאר, הוא יערער לעליון, והוא ימשיך להיות ראש ממשלה, וימשיך לעשות מלחמה, או שלום, או תוכנית כזאת, או תוכנית אחרת, או לא לעשות כלום במדינה ולשחק אותה מנהיג. העיקר הוא יעשה היי לכל מיני מנהיגים כאלה בעולם, ויצלם תמונות סלפי כאלה מהממות, שכולנו נעריץ אותו, אבל הוא ינהל את המשפט שלו, הוא ינהל, לא ינהל את המדינה, ירוץ לערער בעליון, ואז גם שנים, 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 שנים שהמדינה תהיה מוחזקת בידי עבריין לכאורה על פי החשד whatever שהוא מחזיק אותה עד אותו פסק דין חלוט. זה יכול לקחת שנים ארוכות. אז זה הפלן שלו עם החסינות וההתגברות שזה בעצם פסקת ההימלטות לא יצליח לו. את כל התמונה הזאת אנחנו צריכים לראות ואנחנו צריכים להבין. אנחנו היום נמצאים ב-18 במאי, ב-29 במאי, זה עוד 11 יום. ב-29 במאי, 10, 11 יום. ב-29 במאי
נתניהו אמור להגיש לנשיא המדינה את הקואליציה שלו. זאת אומרת, עד אז הוא אמור להצליח להרכיב את הממשלה, עד אז הוא אמור לסגור את ההסכם הקואליציוני. זה הדדליין שלנו למאבק הספציפי הזה, לרגע הספציפי הזה. אלה הם הימים הגורליים שיכולים לקבוע את גורלה של המדינה, ואי אפשר להגזים במשפט הזה. אלה הימים, אליהם אנחנו צריכים להתכוונן. עכשיו חכו, תכף נדבר על מה אנחנו עושים בימים האלה, ואיך אנחנו מכוונים את עצמנו הכי חד והכי מדויק בימים האלה, כדי באמת, באמת, באמת להצליח. אבל לפני כן, אני רוצה שתשימו לב מה קרה בשבוע האחרון. אחרי שאנחנו צועקים את צעקתנו במשך כחודש, בשבוע האחרון, סוף סוף, אחרי שכל שבוע אנחנו ראינו את להבות השיח מתחילות לעלות לאט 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 לאט, בשבוע האחרון זהו. הנושא הגיע לכותרות ראשיות, הזוועה, זאת ממש זוועה, הזוועה הגיעה לכותרות הראשיות, לעיתונאים התחיל ואף נפל הסימון, והם הבינו שעוד דקה, אין כאן דמוקרטיה, משפטנים עלו למגרש, ועלו, ומתראיינים בתוכניות רדיו, ובטלוויזיה, ומסבירים שאנחנו נמצאים על סף שינוי קיצוני במשטר. פרופסור סוזי נבו דיברה על כך, שינוי דרמטי בשיטת המשטר של מדינת ישראל. לא אורלי בר-לב באיזה שדה אומרת את זה, אומרת את זה פרופסורית למשפטית מומחית, והיא לא היחידה. אז המשפטנים עלו למגרש. העיתונאים התחילו לשאול את השאלות הנכונות ולהראות את הדברים הנכונים, ולהבין, קודם כל להבין מה קורה. אנחנו ראינו גם התעוררות באופוזיציה. האופוזיציה כבר מדברת אחרת, כבר נשמעת אחרת. אני לא מדברת על מפלגה כזאת או אחרת, אני מדברת בכלל. חברי כנסת מהאופוזיציה עלו כבר למגרש. אנחנו גם שומעים שהם מתכננים כל מיני תוכניות לשבוע הקרוב. מעולה, תכף נדבר על איך אנחנו צריכים כולנו ביחד לשלב כוחות. אנחנו גם רואים התעוררות בקואליציה בשבוע האחרון, ביומיים שלושה האחרונים. תכף נדבר גם על זה, אבל הנקודה היא שיש התעוררות מדהימה. התעוררות מדהימה, שלא היינו מדמיינים, שתבינו, אלה המהלכים שהיו עוברים אחרת בשקט, אוקיי? מלא מהלכים, איומים ונוראים, עברו במדינה בשקט, כשאף אחד לא שם לב אליהם, ואז כולנו התעוררנו אחרי ולהגיד, שיואו, איך איבדנו את ים המלח לאחים אופר? או אז התעוררנו ושיואו, איך מוסמסטיק פאקינג ליברמן? איך זה קרה? אוקיי, אז עכשיו זה קורה לנו מול העיניים, אנחנו ערים ומסתבר שכבר כולם מתעוררים. אז זה אחד. שתיים, מה שקרה השבוע, תשימו לב, זה שלושה דברים שקרו השבוע שתרמו לגובה הלהבות, ככה לעלות גבוה גבוה. אנחנו ראינו, אחד, בתחילת השבוע, את כל התרגילים הבזויים של פרקליטי נתניהו, בניסיון לא לקחת את חומרי החקירה, ובקיצור, בניסיון לעכב את השימוע. הדבר הזה כבר כל כך הגחיך והביך את הפרקליטות והציג אותה כרופסת וכאפסית. היועמ"ש הרבה פעמים רופס מול ראש הממשלה, אבל הפרקליטות כולה, אל תשכחו, יש בפרקליטות אנשים מדהימים וישרים ומצוינים, שהם אלה שצריכים להיאבק מול היועמ"ש, הדברים יקרו כמו שצריך, אז ראינו אותם קמים ונעמדים מול פרקליטי נתניהו ומציבים להם גבול. אני עוצרת רגע, תקשיבו, אני לא יודעת אם אתם רואים מאחורי את מנזר השתקנים, אבל יש גונג של הפעמון, שומעים? זה פשוט שתאמינו לי שאני פה, במנזר השתקנים, באמת. אוקיי, אז ראינו את הפרקליטות עושה שריר מול פרקליטי נתניהו, פיינלי. ומה קרה? פרקליטי נתניהו, או יותר נכון, נתניהו נאלץ להתקפל. הוא עשה איזה קשקוש, שלח איזה רבע עורך דין, לאסוף את חומרי... בקיצור, כל הבלבלת של חומרי החקירה התעדתה ברגע שהפרקליטות עשתה שריר אחד בלבד. עכשיו תארו לעצמכם אם הפרקליטות הייתה עושה כל יום שריר, היינו במצב פי אלף יותר טוב, נכון? לכן אנחנו צריכים לחזק את הפרקליטים שם, שיעמדו מול מנדלבליט. אבל רגע, זה קרה בתחילת השבוע. אחר כך בהמשך השבוע אנחנו ראינו כתבה, פרסום כותרת ראשית בהארץ של חיים לוינסון, שבעצם מדבר כל מה שאני מזהירה כבר חודש שלם, שאכן בקווי היסוד של ההסכם הקואליציוני, בתוך ההסכם הקואליציוני, יהיה נספח משפטי, ושם יהיו את כל הסעיפים שקשורים לפסקת ההתגברות המורחבת אפילו. לא סתם התגברות, אלא מורחבת, שזה אומר שלא משנה מה בית המשפט תרצה לעשות, בין אם זה חוקים של הכנסת ובין אם זה אפילו החלטות. החלטות מנהלתיות של הכנסת, אז לא. מבחינת אותה פסקה ואותו הסכם קואליציוני, בעצם הכנסת תוכל לבטל כל דבר שעושה בית המשפט, הוא לא יוכל לגעת בשום דבר שעושה הכנסת, ומי ששולט בכנסת זה הממשלה, ומי ששולט בממשלה זה ראש הממשלה, ובקיצור דיקטטורה בהסכם הקואליציוני שרוצים לקדם.
סבבה? מין ניסוחים דמוקרטיים כאלה של דיקטטורה. זה מה שהולך להיות בהסכם הקואליציוני שפרסם חיים לוינסון ביום רביעי. הדבר הזה הפיל לכולם את האסימון, זה היה ביום רביעי, זה הפיל לכולם את האסימון, או ביום שלישי, ואחר כך, יום למחרת נדמה לי, או באותו ערב, פרסום של דפנה ליאל בחדשות 12, פרסום מאוד חשוב, שבספר לנו שנתניהו החליט לקדם במו עצמו את חוק החסינות לעצמו, תקלטו עד כמה זה הזוי. אני לא יכולה להתחיל לתאר לכם כמה זה לא תקין מכל כך הרבה בחינות. כאילו להגיד ניגוד עניינים, זה כל כך, זה, כאילו, אני נבוכה להגיד לכם ניגוד, כאילו, כן, זה ניגוד עניינים. זה עוד מלא דברים, אבל זה כאילו כל כך מטורף שהוא מקדם חוק סופר פרסונלי להצלת עצמו מלעמוד לדין, שזה שלטון החוק בעצם. הוא מקבל חוק, הוא מקדם חוק כדי לא לעמוד בפני החוק. הוא ראש ממשלה, הוא מקדם, לא, אני לא יכולה להסביר לכם כמה זה מטורף. אז הטירוף הזה שאני ככה חווה אותו עכשיו, התפשט לכולם, כן? כולם תפסו את הראש ואמרו, אלוהים אדירים, מה קורה כאן? וזה מה שהקפיץ את להבות השיח עוד מדרגה קדימה, וזה מה שגרם, זה מה שגרם, יום אחר כך, שיריב לוין יוציא איזושהי הודעה שלא, לא, החסינות לא תהיה בהסכמים הקואליציוניים. אהה, לא יהיה. בטוח, ברור, ברור, כי יריב לוין אמר. לא, אתם זוכרים את קרן מרציאנו, אנחנו מצאנו את הוידאו הזה, שבו נתניהו, אנחנו חשפנו את השקר של נתניהו לפני הבחירות. נתניהו יושב מול קרן מרציאנו, היא שואלת אותו, האם אתה תקדם את חוק החסינות הצרפתי משהו כדי לחלץ את... כל מהלך שהוא, היא שאלה בצורה נהדרת, כל מהלך שהוא כדי לחלץ את עצמך מהעמדה לדין, נתניהו, מה? מה פתאום? התשובה היא לא. ואז אנחנו רואים איך חודש וחצי אחר כך נתניהו במו עצמו מקדם את חוק החסינות ואף שולח דפי מסרים ותדרוכים לחקים של הליכוד איך לדבר, זה יפריע לטפל בענייני המדינה. No shit, מה אתה אומר? זה יפריע לטפל... באמת אזרחי ישראל צריכים ראש ממשלה במשרה מלאה, אז תתפטר ולך תתגן על עצמך בבית המשפט. That's the right thing to do, זה מה שכל בן אדם שומר חוק ושומר דמוקרטיה היה עושה, אדוני נתניהו. אז אנחנו ראינו איך בעצם יריב לוין מנסה לבוא ולהגיד, לא, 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 זה לא חסינות, לא יהיה חסינות, לא יהיה חסינות. בולשיט. כולנו כבר מבינים. כולנו כבר מבינים שהם הולכים לעשות קואליציית החסינות, היא כבר קיימת. הקואליציה קיימת. בין אם זה יהיה בהסכם בכתב, ובין אם זה יהיה לא בכתב. אנחנו כבר, בין אם זה יהיה בקריצה. כאלה. זה לא משנה. אנחנו יודעים שזה בפנים. עכשיו צריך להגיד, קואליציית החסינות הזאת פלוס ההתגברות, זה הולך ביחד, כן? או הבטחה, בעל פה או בכתב, שנתניהו יוכל להישאר על כיסו גם תחת כתב אישום עד פסק דין חלוט. זאת אומרת, כל אחד מהערוצי ההימלטות שמארגן לעצמו נתניהו, זה הכל מקומבן בהסכם הקואליציוני. ותמורת ההסכמה של המפלגות שחושקות בשלטון ורוצות להישאר שם ורוצות להביא את הדברים שלהם, אז תמורת זה נתניהו הולך לחלק תיקים והוא הולך לחלק כספים, כספים קואליציוניים. וזה, גבירותיי ורבותיי, נקרא עבירת שוחד שנרקמת לכם פשוט מול הפרצוף. ראש ממשלה שתמורת הבטחה שיתמכו בו בחסינות, בין אם תיקון החוק חסינות, או שסתם ידאגו לשמור לו על החסינות, או שסתם ידאגו שהוא יישאר עד פסק דין חלוט, או שסתם יעבירו את ההתגברות ובנפרד והכל ביחד, כל הדבר הזה, גם אם זה לא כתוב, אנחנו כבר יודעים שזה בפנים, אנחנו יודעים שזה חלק מהדבר, וזאת לא רק קואליציית חסינות, זה גם קואליציית שוחד. המסע ומתן הקואליציוני הוא עבירה פלילית. הסכם כזה הוא עבירה פלילית. ככה אנחנו חייבים להבין את זה ולהסביר את זה. אז בשבוע האחרון אנחנו ראינו את האירועים ואת הסימונים נופלים, זאת אומרת ראינו התעוררות וראינו את נתניהו כבר מגיב. ופה אני ממש ממש רוצה להגיד משהו. הרבה פעמים אנשים מרגישים שאין לנו כוח והם מיואשים
ומרגישים שכאילו מי אנחנו, מה אנחנו, נתניהו הוא מכונה משומנת, יש לו הרבה, וזה נכון אגב, שיש לו שליטה באמצעי תקשורת רבים כבר, זאת אומרת עוד בטרם היותו דיקטטור, רק בקטע של וואנה בי דיקטטור, הוא כבר עם שליטה באמצעי תקשורת רבים, הוא כבר יש לו חיבורים מטורפים לבעלי הון, זאת אומרת יש לו משאבים בלתי מוגבלים, הוא כבר הצליח לרסק את מוסד שומרי הסף בישראל בצורה קשה ביותר, ככה שיש לו המון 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 שומרי סף שהם צייטנים ושרים למרותו, זאת אומרת, הוא כבר מגיע למהלך ה-wannabe דיקטטור הזה, כשהוא כבר חצי, כשהוא כבר חצי כוח דיקטטור, כשהוא כבר, ולכן זה הרבה פעמים נראה כאילו אין לנו סיכוי מולו, כאילו אין לנו סיכוי להזיז אותו, הוא יודע, זה בולשיט. אני רוצה להגיד לכם, עם כל הכבוד לתבונתו של נתניהו, ויש כבוד, הוא לא גאון, הוא פשוט היה מספיק חכם לאורך השנים לצבור את כל מוקדי הכוח האלה. אבל גם אנחנו קצת חכמים, אוקיי? ואנחנו גם הרבה יותר, אנחנו הרבה יותר אנשים ממשפחת נתניהו, סבבה? אז אנחנו יכולים ללכד את כל הכוחות שלנו ולטכס את כל המוחות שלנו ביחד, כדי לראות איך מפרקים את זה, ותכף אני אראה כמה קווי פעולה, אבל הנקודה היא שזה דואבול, והנה השבוע, פעם אחת הוא נאלץ לאסוף את חומרי החקירה, שזה לא איזו התקפלות דרמטית, אבל זה מראה לכם שהוא נאלץ לסגת מתוכניתו המקורית. זה בגללכם. זה בגלל הלחץ הציבורי שאתם הפעלתם, שגרם לפרקליטות לעשות את השריר הזה מול פרקליטי נתניהו, אוקיי? והנה, פתאום כשהתברר שכל החסינות המזוויעה הזאת אכן נרקמת והולכת להיות, וזה כבר בדפי מסרים, כן? לחכי הליכוד להסביר, אז פתאום אחרי 24 שעות הם נאלצים בעצם לקחת את זה אחורה. הם בעצם נאלצים להגיד לא, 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 לא יהיה. למה? כי גדעון סער עלה למגרש, וישב מול המצלמות ביום חמישי בערב, והודיע שהוא יתנגד לחוק הזה, ושזה חוק שהוא לא לטובת המדינה, ושזה חוק שהוא לא ממלכתי. וגדעון סער, אפשר להגיד הרבה דברים שהוא לא אמר את זה, והוא לא אמר את זה, ונכון, הוא לא אמר, אבל הוא אמר משהו, והוא קם להתנגד. והוא קם ואמר, סליחה, אני רק מבטא את העמדה שאמר נתניהו חודש לפני בחירות, מה הביג דיל? והוא צודק, והוא לא היחיד שקם. וכמה מיכל שיר, חברת הכנסת, וזה היה כבר אתמול, זאת אומרת, כבר שניים מהקואליציה אומרים לא לסיפור של קידום חוק החסינות. נכון, זה לא בדיוק מה שרצינו, אנחנו רוצים שהם יעבירו את מה שאני אומרת שהם יגידו בעצמם. הלוואי, נכון, אבל זאת התחלה, ואנחנו צריכים לעודד כל חג בקואליציה שעושה את הדבר הזה. ואתם רואים איך אנחנו משפיעים ביחד, לא רק על השיח, אלא גם על המציאות. נתניהו נאלץ לעשות מהלכים אחרים כתגובה למה שאנחנו עושים. אני אומרת את זה כדי שגם תאמינו בזה שבכוחנו לשנות, וגם תבינו את זה, ומתוך זה תשתפו, תדברו, תפעלו, תכתבו, תצייצו. אוקיי. עכשיו, בטרם אני מגיעה, אנחנו עוד שנייה מגיעים למהלכים שבהם אנחנו מתמקדים, אני רק רוצה לומר משהו אחד קטן. תבינו עד כמה גורלי השבוע שלפנינו, שבוע וחצי, 10 ימים, עד כמה זה גורלי. כאשר אנחנו מדברים על התסריט, והוא באמת תסריט אימים, שבישראל הרשות המבצעת, הממשלה, הופכת להיות בעלת כוח על, ובעצם אנחנו מרסקים את הרשות השופטת והכנסת, הרשות המחוקקת, גם ככה לא פועלת ולא אפקטיבית. זאת אומרת, כאשר אנחנו הולכים למסד את כוחו העל של מנהיג, שהוא במקרה גם עבריין על פי החשד, והולך לשלוט בכל הדבר הזה, אז תבינו, בשבוע וחצי הגורליים האלה שלנו, תבינו בפני מה אנחנו עומדים אחר כך. כי ביום שלמחרת זה יראה רגיל, אנחנו נלך לעבודה, אנחנו זה, נאסוף את הילד, נגן כל הדברים האלה, דיברנו עליהם בעבר, זה יראה רגיל, אבל לאט לאט, לאט לאט יתחיל תהליך. והתהליך הזה שיכול להימשך, האמת, לא זמן ארוך. אולי כמה חודשים, אולי שנה, אולי שנתיים, ואנחנו רואים את זה במדינות אחרות. דיברנו גם במבזקים קודמים על מה קורה בפולין, ומה קורה בהונגריה, ודיברנו על טורקיה, ודיברנו על רוסיה, וגם דיברנו על ונצואלה, ששם היא הדוגמה הכי קיצונית של דיקטטורה מושחתת, השילוב של דיקטטורה, שלטון יחידני, רודנות, יחד עם שחיתות, שמביא מדינה שהיא עשירה, והייתה עשירה בדרום אמריקה, ומביא אותה להתרסקות. להתרסקות, תראו את הכותרות מהיום בדמרקר ותבינו, אין שם כבר מדינה, אין שם מדינה. אז הימים האלה הם גורליים כי מה שאנחנו עומדים בפניו זה התהליך. אחד,
אנחנו הולכים לראות מדינה נטולת, כלומר, הנהגה, נטולת ערכים. אנחנו מדברים על ריקבון מוסרי. אם יש מי מכם שהוא דתי או מסורתי, או יש לו חברים דתיים ומסורתיים, תשלחו אותם לקרוא את עשרת הדיברות, תשלחו אותם לקרוא את מה קורה כשהופכים לסדום ועמורה, מה קורה כשיש ריקבון מוסרי ואין ערכים, איך אנחנו יכולים לגדל את הילדים שלנו כשיש הנהגה מושחתת וכשהכנסת הופכת לעיר מקלט לעבריינים. ואז כל עבריין, דמיינו משפחות פשע שבמקום להישאר באנדרגראונד, תחת המחתר, כאילו מחתרתיים כאלה, משפחות פשע, הם פשוט ירוצו לכנסת. עוד דקה אנחנו נראה כאן קמפיינים של משפחות פשע. למה לא? סבבה, בכנסת יש חילוצים, לא? אז אנחנו נראה, לא רק את זה, אנחנו נראה משבר חוקתי, אנחנו נראה משבר כלכלי, אנחנו נראה קריסה של מערכות, אנחנו נראה איבוד אמון של הציבור, מה שאתם עכשיו רואים איבוד של הציבור במערכות, לא יהיו מערכות, לא יהיה אמון, יהיה פחד, יהיה פחד ממה, יהיה חוסר ביטחון אישי להסתובב ברחובות. מי אמר לכם שהמשטרה היא בהכרח תשרת אתכם? אולי יגיע הרגע, כמו במדינות קורסות אחרות, שפתאום אתם תרגישו שהמשטרה אולי משרתת רק אותם, ואתם תפחדו ואתם תצטרכו להגן על עצמכם. תקשיבו, זה תסריטים שחורים, זה נשמע כאילו עזוי. אבל זה קורה במקומות אחרים. עיתונאים ייעלמו, אקטיביסטים כמוני ייעלמו, חופש הביטוי תשכחו ממנו, וגם אם אנחנו לא נעלם, הפחד שישליטו כאן, מספיק שהם יעלימו אחד, שניים, כדי לגרום לכולם לסתום את הפה. ואתם תראו מהלכים שרק עוד מבצרים את השליטה של אותה דיקטטורה מושחתת. אוקיי? וכל זה קורה רק כי נתניהו רוצה להציל את עצמו. אוקיי? יהיה כאן תרבות של שקר. ואין שוויון בפני החוק, אין, לא יהיה, תבינו. כשאנחנו אומרים ביטול הדמוקרטיה, זה אומר גם שמדינת ישראל פשוט לא תהיה. היא לא תהיה ככה, היא תהיה אחרת לגמרי, אולי אפילו יהיה לזה שם אחר, מדינת נתניהו. I don't know. דמיינו את זה רגע כדי להבין עד כמה הימים הקרובים הם גורליים. כי אם נתניהו מצליח ב-29 לחודש להגיש הסכם קואליציוני עם נספח משפטי, עם פסקת התגברות, עם ענייני חסינות, בין אם זה כתוב ובין אם הנספח המשפטי הזה לא כתוב, אבל הוא מוסכם על הצדדים, זה יעלה באילתור כזה או באילתור כזה, הצעת חוק פרטית, whatever. אם הדבר הזה קורה, אוקיי? אז לא רוצה להגיד, אז ביי, שהאחרון יסגור את האור, לא, אני לא... בקיצור, בואו נדאג שזה לא יקרה, זה הכל. בואו נדאג שזה לא יקרה. אז מה שאנחנו עושים בימים הקרובים? אז אחד הבנו, המטרה היא לעצור הסכם קואליציוני שבו יש חסינות, הימלטות, פסקה כזאת, כל הליך שנועד לחלץ את נתניהו מעמדה לדין, בין אם הוא כתוב ובין אם לא כתוב, אנחנו לא מקובל עלינו, ממשלה כזאת לא מקובלת עלינו, הסכם כזה לא לגיטימי. העם צריך לקום ולומר זה לא לגיטימי, ובינתיים אנחנו חייבים להבין שזאת המטרה. זה לא עובר אותנו. ואז אנחנו מתבוננים על שני מקומות. המקום הראשון זה חברי הקואליציה. לבד מנתניהו יש עוד 64 חברי קואליציה. אנחנו ראינו כבר שניים שמדברים על התנגדות לתיקון חוק החסינות, שזה גדעון סער וזאת מיכל שיר. זה התחלה של התעוררות בקואליציה. זה מדהים, צריך להרחיב את זה. אנחנו צריכים בעצם, וכבר ראיתי אנשים שגם העלו ממים, שממש מסמנים את האנשים, את הפרצוף שלהם, וכותבים קום. תתנגד, רוני דונביץ' נדמה לי, עשה לנו, לעם כולו, סדרה של ממים. אם אתם מעצבים גרפים, תעשו עוד משלכם, תכינו וידאוים, סמנו את חברי הקואליציה שנראים לכם ישרים, תכתבו להם מיילים, תכתבו להם פוסטים, שבו להם על הפייסבוק, שבו להם על הטוויטר, תתקשרו ללשכה שלהם, תתקשרו לעוזרים שלהם, תעשו וואטסאפים, מה שנראה לכם. שבו על חברי הקואליציה, החשודים, אל תתרחו, כאילו אין לכם מה לכתוב לנתניהו נגיד, או לליצמן, או לדרי, או לביטן, או לחיים כץ, או לגפני. מניתי כרגע את רשימת הפאקינג 6 חשודים, סלש נאשמים, כאלה ואחרים, בקואליציה. אז כל השאר, אוקיי, זה נשארנו עם כמה, 40, 57, 8, תפנו אליהם. שבו עליהם, תיאטרו אותם ותדאגו להסביר להם שהם הולכים להיות שותפים, אם הם מאוד לא הבינו את זה, שהם הולכים להיות שותפים בחורבן ישראל.
פשוט אין דרך להסביר את זה אחרת. החרבה של הדמוקרטיה זה החרבה של ישראל. זה לא יהיה אותו דבר. אתם רוצים, זה כמו שחרב בית המקדש לצורך העניין. זה אותו סיפור. אז הם עומדים לקחת חלק בזה. והקלון שלהם הוא לא קלון קטן, זה לא בקטנה, זה לא... לא, לא. זה קלון היסטורי. זה יהיה חלק מהרזומה שלהם לכל החיים, שלא לדבר על המצפון הפנימי שלהם. כאשר הם יום אחד יקלטו מה הם עשו, הם יתפסו את הראש ויגידו מה עשיתי, היה בכוחי, יכולתי לעצור? אז הנה, תראו להם שהם יכולים לעצור את זה. ותגידו להם שהם גם הולכים להיות שותפים בעבירת פשע, עבירת שוחד, שעוד יכול להיות שעוד תחקר, והם ימצאו את עצמם בחדרי חקירות, איך הם נתנו ידם לקואליציה עם הסכם שוחד. כל סעיפי החסינות, התגברות, הימלטות, זה עסקת שוחד. אם זה חלק ממסע ומתן קואליציוני, זה שוחד. הם צריכים להבין את זה, שהם הולכים להיות שותפים, או גם וגם, לפשע, לשוחד, והם יחקרו. הם צריכים להבין, זה עבירה פלילית, תסבירו להם את זה ככה, תדביקו להם את הסרטון הזה, תסמנו להם את הדקות שבהם אני אומרת את זה, תגזרו את הקטע הזה, תשלחו, תעשו. והדבר השני שהם צריכים להבין, זה שהם הולכים להיות שותפים בפשע היסטורי של החרבת הדמוקרטיה במדינת ישראל. ועכשיו זה הזמן שלהם לעשות אשכרה את הדבר הנכון ולהיות בצד הנכון של ההיסטוריה. זה הרגע שאת כל מה שהם למדו על ההיסטוריה, על איך בכל מיני מקומות, בכל מיני סיטואציות אחרות, אנשים שתקו. אתם זוכרים איך תפסנו את הראש? איך הם שתקו? איך אף אחד לא קם לדבר? איך אף אחד לא קם להציל? פאקינג שיט. ככה הם לא קמים להציל. אתם מבינים איך זה קורה? אז אנחנו צריכים, אנחנו, שלמדנו על בשרנו ועל בשר משפחותינו, מה קורה כשדבר היום ונורא קורה, ואנשים לא, ואנשים שותקים, והם לא קמים לעצור את הזוועה. אנחנו אלה שיותר מכולם צריכים לדעת להגיד את זה לחברים שלנו ולאנשים שלהם חושבים אחרת מאיתנו במיליון נושאים. כולנו אמורים להיות מפוקסים על דבר אחד מאוד פשוט, על הדמוקרטיה. אף אחד לא הצביע בעד חסינות לשחיתות בבחירות. אנחנו ראינו את השקר שנתניהו אמר שזה לא בעניין, והוא קיבל מנדט מהציבור. זה לא מנדט לחסינות, זה לא מנדט לעבריינות, זה לא מנדט לשינוי המשטר במדינה. זה לא מנדט לביטול הדמוקרטיה. זה לא מנדט לכנסת עיר מקלט לעבריינים. תסבירו להם את זה, לכל חברי הקואליציה. הדבר השני, היועמ"ש. אני לא אפתח כאן עכשיו פסקה שלמה שמזכירה, אתם יכולים ללכת אחורה למבזקים הקודמים שלי, אני לא אפתח כאן את כל סעיפי המריחה והטיוח של מנדלבליט, ואיך מנדלבליט לאורך, באמת, מתחילת החקירות, משרת את נתניהו נאמנה. וכאשר רואים את הרשימה, זה רק לתפוס את הראש ולהגיד מה קורה כאן. האם הוא באמת רק יועמ"ש סמרטוט, או שזה כבר עברנו את הנקודה הזאת? אני רוצה להזכיר לכם, מנדלבליט שוקל לדחות את השימוע, בלי שום הצדקה, בלי שום סיבה, לא משפטית, לא ציבורית, לא הגיונית. רק כי זה טוב לנתניהו. רק כי בזמן הזה נתניהו יארגן את החסינויות ויארגן את ההתגברויות, מה שיבטל בכלל את התהליך המשפטי. אז מנדלבליט רוצה לעזור לו כי הוא כל הזמן עוזר לו. והוא עוזר לו רק במקומות שבהם אנחנו לא עומדים מולו חד ונוקב וברור. שזה הרגע. מנדלבליט צריך להזהיר את הקואליציה הזאת, ואנחנו כרגע רק מתמקדים בסיפור הזה, רק בהסכם הקואליציוני, אלה 10 הימים שבהם זה הנושא היחיד לדבר עליו. מנדלבליט צריך להזהיר את נתניהו ואת חברי הקואליציה, ולהוציא מכתב התראה משפטי, שמזהיר אותם בפני ביצוע עבירה פלילית, ושאסור להם לקרוך בהסכם הקואליציוני, לא בצורה רשמית, ולא בצורה לא רשמית, ולא בהסתודדות במסדרון, ולא בכלום, ולא בשפת הסימנים, ולא בכתב חרטומים. אסור להם לקרוך את כל מה שקשור בחסינות, / ניטרול המערכת השופטת, השילוב של הדברים. שום דבר ממה שכל אמצעי, גם אם פתאום אנחנו נשמע על אמצעי חדש, כל אמצעי שמטרתו לחלץ את נתניהו מעמדה לדין, אם זה חלק מההסכם הקואליציוני, זאת עבירה פלילית. שוחד, לא צריך ללכת וללמוד 4 שנות משפטים ולהתמחות ולהיות זה ולהיות זה ולהיות פצר ולהיות פאקינג יועמ"ש כדי לדעת את זה. כל יום שעובר שמנדלבליט לא מוציא את האזהרה הזאת, הוא אמור לסמן לכם, להוכיח לכם, שמנדלבליט עובד
עם נתניהו ולא איתכם. כל יום כזה, כל התנהלות כזאת, זה אמור להוכיח את זה. זה הרגע לייצר את הלחץ על מנדלבליט שיעשה את הדבר הנכון. זה הרגע לחזק את הפרקליטים המעולים והמצוינים שיש לנו בפרקליטות, שידעו לעמוד מולו, שידעו להראות לו שאין לו ברירה. בכל השנים האלה של החקירות, בכל פעם שראיתם את מנדלבליט עושה משהו אחד נכון, אחרי מלא דברים לא, אבל כל פעם זה היה בגלל שלא הייתה לו כבר ברירה. כי שדרת הפרקליטים נעמדה מולו. ושדרת הפרקליטים יכולה לעמוד מולו אך ורק כשיש לה גב ציבורי, כשיש לה כוח. גב ציבורי זה אומר גם המפגינים שמפגינים כל שבוע במוצ"ש בפתח תקווה למשל. גב ציבורי זה אומר מאמרים בעיתונות, וזה אומר משפטים שקמים להגן עליהם ולעזור להם, וזה אומר שאנחנו צועקים ברשתות החברתיות ובאולפנים ובכל מקום. זאת הדרך היחידה לגרום למנדלבליט לעבוד. לגרום לו להגיע למצב שאין לו ברירה. כי אם הוא לא יעשה את הדבר, כבר ערוות משתפיותו תתגלה כל כך שהוא כבר לא יוכל. כן? הוא כבר לא יוכל. לשם צריך לכוון. אז יש לנו קואליציה, יש לנו יועמ"ש. עוד שני דברים. הדבר השלישי, אנחנו צריכים להמשיך לעסוק במה שאני קוראת לו הסברה. הסברה. אנחנו, תשתפו את הסרטון הזה, תשתפו, העליתי אצלי על הקיר בפייסבוק שלי פוסט חובה, פוסט מאסט, של מוטי גילת, שפשוט ישב וסחם את כל, את כל המצב כרגע. תעשו צילומי מסך של זה, תיקחו את הלינק של הפוסט הזה, תפיצו את זה בוואטסאפים, את הפוסט של מוטי גילת. תפיצו את הסרטון הזה בוואטסאפים, בטוויטר, בפייסבוק, באיפה שאתם רק יכולים. תשלחו את זה לאנשים ספציפיים בקואליציה. תיקחו אם אתם רוצים קטע מתוך הדברים שלי כאן, תערכו את זה. תפיצו, אני בן אדם אחד, אני לא יכולה לעשות את הכל. פשוט תמציאו, תייצרו כל דבר שקשור בהסברה. אתם חייבים לידע את כל האנשים שסביבכם, במקולת, בתחנת הדלק, בעבודה, חברים, קבוצת וואטסאפ משפחתית, כל בן אדם שמדברים איתו חייב לדעת שאנחנו נמצאים בעשרה ימים גורליים למדינת ישראל. אלה, עשרת הימים הגורליים, אוקיי? עשרת הימים שבסופם יכולה להתבטל הדמוקרטיה. זו הכותרת הראשית של השבוע הזה, של השבוע וחצי האלה. זאת הכותרת הראשית עכשיו, תפיצו אותה. כולם צריכים להבין שאנחנו במצב חירום, ממש. ויש לנו 10 ימים להציל את הדבר הזה. להציל את הדמוקרטיה שלנו, להציל את עצמנו, להציל את העתיד של הילדים שלנו, להציל את החלומות של ההורים שלנו והסבים שלנו. להציל את הדבר שבשמו ולמענו מתו חללים כל כך רבים ומשפחות כל כך רבות הקריבו את היקר להן מכל. בעוד 10 ימים זה יכול הכל לשנות כיוון ולהוביל אותנו לחורבן. אנחנו חייבים להציל את זה. הסברה, 3, 4. הדבר הנוסף והגדול שאליו אנחנו מתמקדים, לא היחיד, הוא חלק מה, הוא אמצעי להשגת מטרה, הוא אמצעי להראות איזושהי אמירה אזרחית חזקה וברורה, אבל הדבר הרביעי שאליו אנחנו מתכווננים השבוע, זאת היציאה לרחובות. זהו. שבוע הבא, ה-25 למאי, זה המוצ"ש האחרון, בסך הכל בעוד שבוע. מוצ"ש, 25 במאי, זה המוצ"ש האחרון שלפני המועד של הרכבת הממשלה. זה המוצ"ש, זה הרגע לפתוח את היומנים, לדאוג לבייביסיטרים, לדאוג להזמין את כל העולם, לדאוג להביא אותם ביד, לארגן להם מסעות, לעשות קארפולים, I don't know, שכל אזרח ייקח אחריות על עצמו וינסה להבין איך הוא אישית דואג. 1, שכל מי שסביבו יודע על זה, 2, שכל מי שסביבו בא לזה, אוקיי? זאת אחריות אישית של אזרחים. אפשר לדבר על מה קורה אם המהלך לא מצליח, ואפשר לרוץ לכל מיני תסריטים שהם חלקם אולי גם נשמעים, נקרא להם סקסים, על מהלכים נקרא להם יותר רדיקליים, השבתות, מרי אזרחי וכו' וכו'. תאמינו לי, אפשר לדבר על זה שעות, ומה כן ומה לא ואיך, ולא בטוח שחייבים להגיע לזה. יש לנו מהלך עכשיו שפשוט צריך לדאוג שהוא פשוט יעבוד. מוצא השבה, יוצאים לרחובות, תל אביב, 20:30, כל המדינה, 1, צריכה לדעת על זה, 2, באירוע הזה אנחנו צריכים להיות
מאות אלפים ברחובות. לא 50,000, לא 100,000, יותר, מאות אלפים ברחובות. כבר עשינו את זה. ב-2011 היינו 500,000 איש ברחובות. זה לא בשמיים. אם כל אחד ייקח על עצמו אחריות, פשוט לדאוג שכל הסביבה יודעת וכל הסביבה באה. תצטיידו בחומרים כדי להסביר את זה. מספיק שתראו להם את הפוסט של מוטי גילת כדי להתחיל את הדיון, אבל תראו איך כל העיתונאים, אנחנו גם ננסה להפיץ כמה שיותר חומרים שאיתם תוכלו לשכנע ולהסביר. אני יודעת שהבטחתי סרטונים קצרים, מתנצלת, לא הספקתי להגיע לזה, אבל מבטיחה לארגן לכם סרטון קצר שיוכל להסביר את כל הדברים האלה בקצר, שתוכלו עם זה להעיר עוד אנשים. זהו. אלה המשימות שלנו לעשרת הימים הגורליים, שזה אומר עיניים על הכדור, אנחנו מסתכלים על החסינות, אנחנו מסתכלים על פסקת ההימלטות, פסקת ההתגברות ושינוי המשטר ועסקת השוחד והמצב החירומי הזה, אנחנו מבינים שכולם צריכים לדעת אותו, אנחנו מפיצים את זה לכל עבר, אנחנו כל אחד באופן אישי עוסק בהסברה וכל אחד באופן אישי עוסק בגיוס של אנשים לצאת לרחובות בעוד שבוע. שוב, תודה, תודה, תודה לכל האנשים ששמים לייקים ולכל וואו, יש לי פה 350 צופים כרגע בו זמנית, אתם מדהימים. תודה רבה לכם, תודה לכל מי שתומך בי בקמפיין מימון ההמונים שלי. זה לא רק נותן לי כוח, זה מאפשר למהדורות האלה לקרות, אוקיי? אז אתם חלק מהדבר הזה, מכל מה שאנחנו עושים כאן בחודש האחרון. תודה. וזהו, יש לנו עבודה לעשות. פשוט תסתערו על זה. כאילו זה פרויקט חייכם. 10 ימים, בואו נהיה ממוקדים, we can do it. זה לא בשמיים, זה לגמרי ביכולתנו, בואו נעשה את זה. תודה רבה. שבת שלום, לבבות, peace. ואנחנו ננצח. אין לי ספק, מפוקסים וממוקדים, אנחנו ננצח. להתראות.